בעוד שבועיים, ב-26 באוקטובר, התקיימו בחירות לוועידת מרץ החדשה שתכריע בשאלה האם נשאר מועדון חברים סגור? האם ייתכן שדווקא במפלגה שחרתה על דגלה את ערכי הדמוקרטיה, חופש הביטוי וטוהר המידות, היו הסדרים בבחירות הפנימיות שלה? עדויות שהצטברו אצלנו מעלות סימני שאלה בנוגע לניהול התקין של הבחירות המכריעות שנערכו לוועידת מרץ לפני שבועיים. שותף עסקי לשעבר של מיכל רוזן, של הבעל של מיכל רוזן, ומקורב מאוד לזה אבל. לניהול הקלפיות ברחבי הארץ והליך ההצבעה מונתה חברת תגבור. ביום הבחירות עצמו אסר על משקיפים להיכנס לקלפיות. זה דבר חמור לדעתי בפני עצמו. נאסרה השקפה. היה סירוב להכניס אנשים להשקיף על הספירה של ההצבעה. זאת אומרת, הכל נעשה על ידי חברה חיתונית, אפילו העובדים של החברה החיתונית אמרו שזה בחיים לא קרה להם שהארגון עצמו לא רוצה שאנשים משלהם ישקיפו ויבדו שתואר הבחירות נשמר. והחברה החיתונית שינעה עבור זה הקלפיות, הקימה מוכנים לקלפיות. עדות נוספת מספרת על כך שמתפקדים רבים לא היו ברשימות ההצבעה. כשאחת הפעילות המרכזיות שאלה את פעילי זהב הגלאון אם גם אצלם זה ככה, היא קיבלה תשובה שלילית לדבריה. היו מתפקדים שהגיעו להצביע בקלפיות, ופשוט השם שלהם לא הופיע בספר בוחרים, ולא נתנו להם להצביע, למרות שהם התפקדו, למרות שהיה אישור על זה שהם התפקדו, למרות שהם קיבלו מיילים על זה שהם רשאים להצביע. לא מעט מפעילי המרכזיים של מרץ פנו להנהגת המפלגה, כולל המשכ"ל מוסי רז, זה לא ממש עזר. הם צעקו עליי, קודם כל אמרו לי, אם תהיה לך בעיה אחר כך, אז תתלונני, אין לך מה לעשות עם זה עכשיו. הוא לא מעט תלונות לוועד הבחירות, כן. הבחירות האלה היו מכריעות בעבור זהבה גלאון שהתפטרה מהכנסת אך ביקשה בכל זאת להישאר בתפקיד יושבת הראש. היא הצליחה במשימה שלה, אולם כעת טוענים לא מעט מחבריה למפלגה שהיא ואנשיה עשו זאת בדרכים לא כשרות.